אם רוצים לקבוע באמצעות גרף של הסתברות רדיאלית מהו המרחק המסתבר ביותר עבור אורביטל מסוים, יש לראות היכן ממוקם השיא המקסימלי. נסתכל על 3 גרפים המתארים אורביטלי S ונבדוק היכן השיא המקסימלי ממוקם על ציר X. באורביטל 1S השיא נמצא בערך ב-1. באורביטל 2S השיא נמצא בערך ב-5. באורביטל 3S השיא נמצא רחוק יותר בערך ב-13. על מנת להוכיח את חוסר התלות במספר קוונטי משני, כל עוד מדובר באורביטלים עם מספר קוונטי ראשי שונה, נסתכל על אורביטל 3D ואורביטל 4F. באורביטל 3D השיא נמצא בערך ב-8, בעוד שבאורביטל 4F השיא נמצא בערך ב-18. מסקנה: בצורון נתון, ככל שמספר קוונטי ראשי גדל ללא תלות במספר קוונטי משני, כך המרחק המסתבר ביותר ארוך יותר. במילים אחרות, ההסתברות המקסימלית למציאת האלקטרון נמצאת רחוק יותר מהגרעין. כעת נסתכל על אורביטלים שונים הנמצאים באותה רמה קוונטית n שווה 3. האורביטל הראשון שנסתכל עליו הוא אורביטל 3S, שם המרחק המסתבר ביותר נמצא בערך ב-13. באורביטל מסוג 3P, כאמור זה באותה רמה קוונטית, המרחק המסתבר ביותר נמצא בערך ב-11, ואילו באורביטל 3D, המרחק המסתבר ביותר נמצא בערך ב-8. אם כך, ניתן להסיק כי כאשר משווים אורביטלים באותו סוג צורון עם מספר קוונטי ראשי זהה, ככל שמספר קוונטי משני של אורביטלים אלה גדול יותר, כך המרחק המסתבר ביותר קצר יותר. נא לשים לב שכל ההשוואות לאל הן השוואות של אורביטלים ומכאן אלקטרונים הנמצאים באותו סוג צורון. אם צריך להשוות את המרחק המסתבר ביותר בין אלקטרונים בצורונים שונים, התשובה צריכה להתבסס על משיכה נטו.